הקלטה, ככה. אני נכנסת לתוך קנווה. אוקיי, שם משתמש וסיסמה, אני בתוך קנווה. נכון, נכון, אני רק מקליטה מחדש. בתוך קנווה אני מבקשת צור עיצוב חדש. יכולנו לבחור כל מה שרצינו, עד עכשיו עשינו פייסבוק פוסט, או פלייר, או דף A4, או מצגת. עכשיו אני הולכת ואני רוצה את הגודל של הלוגו, 500 על 500. כשאני לוחצת קליק אחד על הגודל של הלוגו, אני מקבלת גודל של דף שמתאים לי בדיוק למדבקה. אוקיי? אני עוברת לאלמנטים, ובאלמנטים אני מחפשת משהו שקשור לחנוכה. נכון, מה שאני רוצה. חנוכה, אני אקח את המנורה היפה הזו, אוקיי? זה מה שאני לקחת. מה שאתה לקחת? אבל אני עכשיו, איך אני מכניס את זה לוואטסאפ? רגע. אני מקליטה, רגע. היא מקליטה בשבילך. אני בוחרת טקסט. אני בוחרת טקסט, מבקשת להוסיף כותרת. אני אגדיל אותה קצת, אני אזיז אותה למטה. בשביל ימי החנוכה. ואני רוצה לכתוב כאן חג. חנוכה שמח, מגדילה ומגדילה, אוקיי? מגדילה ומגדילה. עכשיו אני רוצה לבחור כאן איזשהו צבע. אני אקח צבע שמתאים לי מתוך התמונה שהוספתי. כאן אני יכולה באמת, אורנה, לעשות את זה. אורנה אוהבת את השילוב. בולט, בולט. ואני יכולה גם לשנות את הגופן, אם אני רוצה לאיזשהו גופן אחר. נכון, אני דווקא אוהבת את הגופן הזה, אז אני משאירה. מה שנשאר לי לעשות עכשיו, זה פייל, קובץ. תכף אני אראה לך. קובץ ודאונלואוד, הורדה. כאן אני מבקשת שיעשה לי רקע שהוא שקוף, כדי שהמדבקה שלי תהיה שקופה מסביב. הורדה. והוא ישמור לי את זה בתוך תיקיית? הורדות. נכון? חג חנוכה שמח אחד, בתוך הורדות. אני הולכת לוואטסאפ ווב אחרי שסרקתי את הקוד, מקליקה קליק אחד על האתב, וכאן... מה זה על האתב? על האתב, כמו שאני מוסיפה תמונה. נכון. נכנסת לאיש הקשר או לקבוצה, מקליקה על כפתור כחול מדבקה. מאיפה אני מביאה את המדבקה? מתוך תיקיית? הורדות, שתי קליקים על חג חנוכה, רגע. איפה האתב? ושליחה. איפה האתב? האתב? זהו. איפה שאתה כותב?